נציין שלכל ספר מצורף גם תקליטור. כל החומר נמצא לא רק בספר, אלא גם בתקליטור שמצורף לספר, ואפשר לראות ולהעלות את החומר על גבי המסך. רבותיי, בעוד כמה ימים ימלאו לו 90 שנה, והוא במלוא אונו. זהו יחיאל קדישאי. יחיאל קדישאי שלנו. הגיל שלך הוא בדיוק... הגיל שלך בדיוק כמו גילה של תנועת ביתר. שניכם צעירים נצחיים. לא תאמנו. בשנת המאה אנחנו נתאם יותר טוב. כמובן, לא צריך להכביר מילים על יחיאל, מי זה יחיאל, על תפקידו לצידו של מנחם בגין, על דבקותו במורשת זאב ז'בוטינסקי, לא רבים מכם יודעים על פעילותו מאחורי הקלעים. יחיאל שופע תמיד רעיונות, הצעות ומחשבות מפרות, תמיד טוב לשמוע ממנו ולקבל ממנו עיצה והכוונה. יחיאל בחר, וזה כן תאמנו, בחר בדברי הברכה שלו לספר בקצרה על פרשה ממוקמת בקרח ימי הצוהר בתאריך 1 במאי 1933, לפני 80 שנה, נכון? הקריאה של ז'בוטינסקי ותנועתו לחרם על גרמניה הנאצית. יחיאל, הבמה שלך. ערב טוב. לפני מספר חודשים הובא לתשומת לבי על ידי ידיד שלי מאמר של פרופסור באוניברסיטת ירושלים, אוניברסיטה העברית בירושלים, מאמר של פרופסור דניאל בלטמן, כמו החרם של 1933. כותרת מעניינת. זה ממש מרתק. פרופסור באוניברסיטה העברית בירושלים ממליץ שיעשו חרם על ההתנחלויות ביהודה ושומרון ובירושלים, כמו שהיהודים החרימו את גרמניה ב-33. זה הארץ, יום ראשון, ט"ז בתמוז, תשע"א, 17 ביולי 2011. הובא לתשומת לבי לפני מספר חודשים, למרות שכבר עברה כמעט שנה, יותר משנה. שהופיע הספר של דוקטור מינה גרור, ידידתנו, הלכתי לראות מה קרה ב-33, החרם. מסתבר שהיום, זאת אומרת, מחר יותר נכון, הראשון במאי 2013, בעמוד 117, בספרה של הגברת גאור, רביעי במאי, בעוד 3 ימים ממחר, ה' באייר תרצ"ג, ז'בוטינסקי קרא להטיל חרם עולמי על גרמניה הנאצית. ופה כתוב, באיגרת אל סניפי ברית הצוהר ברחבי העולם, קרא ז'בוטינסקי להטיל חרם על תוצרת גרמניה. הלכתי לתיבה במכון ז'בוטינסקי ומצאתי צילום, וצילמתי את הקול קורא לכל הסניפים והחברים של הברית בעולם. ויש פה, אקריא רק קטע אחד בקשר לחרם. בריתנו קוראת את היהדות העולמית להיספח למלחמה, לא, זה בקשר לשלמותם של השטחים שהגרמנים רוצים לשאול. בקשר לחרם יש לפני זה, סליחה. התפקיד הראשון הוא הרצון להימנע מקניית סחורות גרמניות, שיהודי כל הארצות כבר גילו אותו מתוך אחדות בלתי מצויה. סירוב זה הוא אמצעי מלחמה כביר,
האקספורט של גרמניה בשנת 1931 הגיע ל-10,116 מיליוני מרקים, ובהרחבת האקספורט הזה ממלא הקונה היהודי תפקיד חשוב, הסוחר היהודי תפקיד ענקי. גם היעדר פעולת העזרה היהודית בלבד היה בו משום מכה קשה לאקספורט הגרמני, שהיה מאיים בהפסדים רציניים על המשק הלאומי של גרמניה. בתוצאתה זעזוע עמוק של המשטר הפוליטי שגרם לתוצאה זאת. שוחחתי עם אנשים שמבינים קצת ושכנעו אותי שאילו באמת היה חרם על גרמניה אמיתי באותה תקופה, ואילו היו שומעים לז'בוטינסקי, לכל היהדות בארצות הברית, סטיפן וייז ואבא הלל סילבר, ובעולם היהודי גרינבוים ואחרים באירופה, היו שומעים בקולו שיהיה באמת חרם, לא היה יכול היטלר לבנות את מכונת המלחמה שלו. בין 33 הוא עלה לשלטון עד 39 לא היה חרם. והפרופסור הזה בלטמן טועה, החרם גבה, היהודים לא עשו חרם. ז'בוטינסקי רצה להכריז בקונגרס הציוני שהיה באותה שנה על החרם, הוא לא נתנו לו להעלות את הנושא הזה לדיון. הלוואי והיו שומעים בקולו, לא רק ששת המיליונים שלנו לא היו נספים, גם עשרות מיליונים של אמריקאים ואנגלים ורוסים וגרמנים ויפנים היו נשארים בחיים. עשרות מיליונים, קרוב ל-100 מיליון. אבל נעזוב את העניין הזה ונדבר על הספר של מינה גרור. כל פעולה שנעשתה על ידי הרוויזיוניסטים, הביתרים, הרוויזיוניסטים, מ-23, מאז שנוסדה ביתר, עד לקום המדינה, הייתה במטרה אחת, להקים מדינה יהודית בארץ ישראל על שתי גדות הירדן. ואילו היו מחדירים את הזכות הנצחית שלנו על הארץ הזאת, בלימודים בבתי הספר כולם, ולא היו קמים לנו יהודים וציונים, שהם בכלל לא מסתמכים. צריך לבוא אובמה מארצות הברית, להזכיר לנו שהתנ"ך בעצם קבע שהארץ הזו היא שלנו. גם הדבר הזה עוזר לנו ללמוד וללמד, ולוואי ונצליח להפיק תועלת מהספר הזה כפי שאפשר להפיק ממנו. אני מודה לכם מאוד. תודה רבה.